שלום לכולם וברוכים הבאים לבוא נדבר רצח, פודקאסט על פשע אמיתי מרחבי העולם ומהארץ. אני קרן. אני שלי. ותודה רבה למאזינים הקבועים שחוזרים אלינו בכל שבוע משום מה. וברוכים הבאים למאזינים החדשים. אז שתדעו שזה פודקאסט פשע אמיתי באווירת סלון קזואלי. וזהו. למה התחלנו את הפודקאסט? סבבה. למה התחלנו את הפודקאסט? כן, שלי. אוקיי, למה התחלנו את הפודקאסט? בגדול לפני, מה זה היה? 3.5 שנים כשזה קרה? אז קצת לפני. אז אני נסעתי המון ברכבות, ואז גיליתי שיש פודקאסטים על טרו קריים, גיליתי שחלקם הם שיחת סלון, וזה די נשמע לי פשוט כמו השיחות שאנחנו מנהלות. ואז סיפרתי לך את זה, ואז בלי למצמץ בכלל, פשוט החלטנו שאנחנו עושות את זה. אלא יודע למה. כן. אני חושבת שזה היה פשוט מאוד זמין לנו, כי למי שיש את כל הציוד, והיה נורא קל לעשות את זה טכנית. ואמרנו, למה לא כזה? ניסינו, חשבנו שזה יהיה ממש נחמד וממש כיף. לא חשבנו שזה הולך להיות עכשיו פודקאסט של 3 שנים. או שיהיו לנו יותר מאזינים מאשר חברים שלנו, אנשים שאשכרה מכירים. וזהו, ואיכשהו הדברים התגלגלו, ופתאום זה נהיה פרויקט סופר משמעותי. גם כאילו בהתחלה עשינו כמה כזה טסטים, ולא היינו מאוד בטוחות. לגבי גם נראה לי תוכן, גם איך זה נשמע, גם סתם כאילו רצינו לקבל פידבק, וכזה כינסנו. כמה אנשים זה היה אצלי בבית? איזה 5-6 אנשים. יותר? יותר נראה לי. משנה, כינסנו כזה קבוצה גדולה אצלי בסלון, שבמשך שעה פשוט ישבו בדממה והזינו לפרק טסט שלנו. שזה היה קשה, כי אותי לא שמעו בכלל, כי מסתבר שדיברתי לצד הלא נכון של המיקרופון, כל הזמן. כן, זה היה לא מיקרופונים כאלה, בקיצור. ונראה לא לי, התחלנו עם זה, המשכנו עם זה בעיקר, כי היה לנו ממש כיף. נכון. נהננו להקליט. כן. ואיכשהו, למרות שזה נושאים שאנחנו דיברנו עליהם כבר גם התחלנו מקייסים נורא גדולים שכבר חפרנו עליהם ודיברנו עליהם המון המון פעמים. משהו, אבל בעובדה שכאילו היינו צריכות לעשות ריסרצ' ולבוא עם כזה שיחה לשעה, אז זה גרם לנו דווקא, נראה לי, כאילו להביא דברים חדשים לתוך השיחה הזאת, ולגלות דברים חדשים, וכאילו זה ממש העשיר את השיחה, אז פתאום כזה נהיה ממש כיף מעוד זווית כזה. נכון. זה לא התחיל, לכל הקטגוריה הגדולה הזאת קוראים פשע אמיתי, אני חושבת שזה התחיל מבוא נעשה פודקאסט על רוצחים סדרתיים. כן, בצורה מאוד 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 מפוקסת. כן, ולכן גם 10 הפרקים הראשונים שלנו זה פרקים הכי, על הרוצחים הכי גדולים בערך, כי באמת לא חשבנו שאנחנו נצטרך לעשות ריסרצ' על דברים אחרים בכלל. לא עניין אותנו, זאת אומרת, היו קייסים שהם לא רוצחים סדרתיים שעניינו אותנו, אבל מבחינתנו זה די היה, כאילו, קטגוריה די צרה, עדיין. כאילו, נגיד ארמין, לא היה רוצח סדרתי, אבל הוא בטופ 10 שם בכל אופן. זה מה שמעניין אותנו המון המון שנים, זאת אומרת, זה איזושהי מין חיבה מוזרה ששתינו חולקות ומאוד מאוד אוהבות לדבר ולהתעניין. אז כשזה הפך לפודקאסט, אז באופן טבעי, זה היה ברור שזה פודקאסט על פשע אמיתי ועל רוצחים סדרתיים. אני לא חושבת שהיה לרגע חשיבה על בוא נעשה פודקאסט כפודקאסט. כן, זה לא שרצינו לעשות פודקאסט ואז חיפשנו על מה לעשות, זה ש היינו בתוך עולם הפשע האמיתי, זה מה שעניין אותנו, ואז כשגילינו שקיים כזה דבר שנקרא פודקאסטים של פשע אמיתי, אז פשוט כאילו, it all clicked כזה. For the record, שבו שאל אותנו את זה באחת השאלות של הקהל, של מה את יותר, מה את קודם, פודקאסטרית או חובבת פשע אמיתי, אז זה חובבת פשע אמיתי. נכון. בחיים לא חשבתי שאנחנו נעשה במרכאות תוכנית רדיו. צילמנו סרט אימה. נכון. כתבנו ספר אימה. נכון. אז עכשיו אנחנו טריפל טרט. אז גם הפודקאסט צריך להיות משהו קשור לאימה. יש רגע, אבל to disclaim. כן, לא באמת. זה הכל חובבני והכל כאילו שעשינו במרטף בבית כזה. כן. זה אם חשבתם שהפודקאסט בהתחלה היה נראה לכם חובבני, או היום אפילו, אז you have no idea. לא קראתם את מוות וצרות אחרות, חברים. וגם לא קראתם לא אחד ולא שתיים. זה חובבני. אבל זה כיף. כן. כן, אנחנו אוהבות את זה.
האם מפתיע אותנו שהפודקאסט שלנו ממש גדל מבחינת הכמות מאזינים? כן, אני לא חושבת שצפינו שזה יקרה. ידענו שאין איזושהי קהילה שמאגדת חובי פשע אמיתי בארץ, בגלל זה גם פתחנו את הקבוצה. אבל זה היה בשבילנו, זה היה כי אנחנו הרגשנו שאין, ואז בעצם, זאת אומרת, לא באמת ידענו אם יש, פשוט ידענו שבמקומות אחרים יש, אבל בישראל חשבנו שאו שאין פשוט אנשים שזה מעניין אותם, או שאין מקום שנותן לזה כאילו את המקום. גם בגלל שהפודקאסט מאוד, האינטראקציה בינינו היא מאוד אישית, ואנחנו גם חלקנו המון דברים בפרקים שמעבר לפודקאסט, בין אם זה דעות שלנו, בין אם זה כל מיני אנקדוטות מהחיים, אז המאזינים שלנו מכירים אותנו ממש. זאת אומרת, מעבר לתוכן שאנחנו מעבירות, שזה פשע אמיתי ורוצחים ופודקאסט, אז יש איזושהי מערכת יחסים ממש מוזרה ואינטימית, ומוזרה בקטע טוב, כן? עם המאזינים שלנו. זהו. אבל כן, זה מאוד הפתיע אותנו שזה, שוב, לא חשבנו שזה תפס. שזה עניין את מישהו חוץ מבאמת החברים כן. שלנו ואותנו. היינו מאזינות לפודקאסט של עצמנו כל הזמן וממש נהנות. נכון.